לכולם. כידוע, ישראל ביישנים. התכונה הטבעית שלנו היא לא לבקש, אנחנו לא מבקשים, אנחנו משתדלים להיות מהנותנים לעולם. כמו שאומר מורנו ורבנו, כבוד מקבלים, לא מבקשים, לא לוקחים. מה זה, יש לי זכות. אתה צריך, זאת חובתי ואסנה לעשות, אתה לא כל הזמן לא עסוק בלקחת. אבל יש זמן שאנחנו צריכים לקחת, וזאת הנתינה שלנו לעולם, והנתינה שלנו לישיבה. ויש אנשים, כתוב שהם כפויי טובה, כתוב בגמרא שהם ישראל היו כפויי טובה, וזה שהם לא הסכימו לבקש, כי אז יצטרכו להגיד תודה. אז הם עדיפים לא לבקש, כי לא נעים להם, כאילו האמירה הזאת שכאילו הם צריכים להודות. ויש זמן שבו צריך אדם לצאת מעצמו. בו הוא צריך טיפה לשנות את הטבע שלו. הזדמנות שלנו להכיר טובה, קודם כל להכרה טובה לישיבה. בית כל להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, זיכה אותנו טוב טעם של תורה. להיות, להחזיר לקדוש ברוך הוא גם לזכות אחרים, להגדיל מקומות של תורה, להרחיב אותם, להצמיח אותם, שיהיה מקום לעוד ועוד עוצמות וכוחות של תורה, עוד ועוד אנשים, זה הלב החי של האומה. ושזה לנגד עינינו הרבה יותר נעים לנו לזכות את העולם, להצטרף איתנו ביחד לדברים טובים. יש הרבה דברים טובים בעולם, אבל גם אנחנו זוכים לעשות הרבה טוב בעולם. אל תתביישו, יש סיפורים מסמרי שיער אצלנו, עד איפה אנשים הגיעו. אתה מורה לנהיגה, מישהו שנורר, אתה מורה לנהיגה שלו, אמר לו בסוף, איזה שבוש הגיע, מישהו התקשר לאמא של השבוש, הביא מן 500 שקל. ועוד כל מיני מעשיות נאות, אבל כשאדם בטוח בעצמו, בטוח בטוב שאנחנו עסוקים בטוב, אנחנו לא הולכים לעצמנו, לא לכבודי עשיתי ולא לכבוד בית אבא עשיתי. אנחנו רוצים לבנות מקום של תורה, כשאדם הוא נחוש בתוכו, ברור לו שזה טוב, ברור לו שזה הקודש, הרבה יותר קל לעשות את זה, נעשה ונצליח. נעקור את הביישנות לכמה ימים קצרים, ואחר כך נגיד חס וחלילה, נחזור להיות ביישנים, נחזור להיות עמים, כמו יעקב אבינו, ובעזרת השם, כשהכוונה היא לשם שמיים, גם מגיעים הכספים הנכונים, שאפשר לעשות את הדברים של לשם שמיים, כשאדם הכל זה רק לחיצוניות, רק בשביל שירו כמה הוא הביא, רק בשביל הפוזות, אז הכסף הזה הולך רק רק לפוזות, לדברים החיצוניים, השטותיים, שנזכה שמי שעם הרבה לב, זה יפתח לבבות בישראל, יפתח את הלב של עם ישראל, גיד שבס, גיד שבס, גיד שבס.